הרגליים כבר לא צפות כמו פעם. ובכן, באמת הזדקרת קצת בזמן האחרון. ז'ורג', מתי תתבגר פה? נו, אז למה התכנסנו כאן היום? שוב מסיבת פרועה? לא, ז'ורג', האמת, הזמנתי אותך לכאן כדי לדון בעניין משפטי חשוב מאוד. כן, משפטי. אז את מי אנחנו טובים? לא, ז'ורג', איני רוצה לתבוע איש. אז מה העניין? ובכן, כידוע לך, אני לא נהיה צעירה יותר עם השנים. אני רוצה שתערוך לי צוואה. צוואה. כבר? ובכן, אז מי יענה לי? ובכן, כידוע לך, יש לי 4 חתולים מקסימים, מחונכים, מנומסים, חתולי צמרת ממש. הראשונה, דוכסית. כזאת מלכותית ואריסטוקרטית. יש לי ממנה 3 גורים חמודים. הראשון טולוז. החתלתול צייר מקצועי, אומן ממש. כל היום מצייר ציורים. כל הציורים שבאחוזה הם שלו. מי יודע, אולי הציורים שלו יגיעו יום אחד למוזיאון של הכפר. השניים הבאים הם ברליוז ומרי. ברליוז נגן פסנתר מוכשר, ומרי שר מקסים ממש. ובכן, כן, אני מכיר את החתולים שלך. מה בעניין אדגר? וכמובן אדגר. אף אחד לא יכול לטפל בחתולים שלי טוב יותר ממשרתי הנאמן, אדגר. הוא מנהל האחוזה, משגיח על הקטנים, וכמובן הוא מארח לי לחברה. ובכן, אז מי יענה לי? אני מגיעה לזה. כידוע לך, אין לי קרובי משפחה כלשהם, ולכן לאחר שאמות כל רכושי יעבור לאדגר. ובכן, אדגר הוא היורש הבלעדי? את רוצה לומר לי שאת מורישה את כל רכושך הרב לאדגר? ניירות ערך? חשבונות בנק? הבית הזה בכפר שהיה כה קשה לאסוף כסף כדי לבנות אותו? לא, אדגר אולי יקבל בעלות על הרכוש, אך היורשים האמיתיים יהיו החתולים כמובן. מה? כן, אדגר יהיה מחויב לספק לחתולים את כל צורכיהם, ולאחר שימותו כל הרכוש יעבור אליו חוקית. מה? החתולים ראשונים ואני רש אחריהם? איזה עלבון. ועדיין צריך לשרת אותם עד שימותו. רגע, חתול אחד עד גיל 12 ויש להם 9 נשמות. זה יוצא 4 פעמים 12 ואחר כך להכפיל ב9. זה יותר ממה שאני אחיה. אני אמות. או לא, זה לא יקרה. הם יתפגרו. אני מוכרח למצוא דרך. ויש לי מיליון סיבות לכך, וכולם בדולרים. אני אפטר מהחתולים האלה, ואז היא תהיה חייבת להוריש לי את הכל. סמי שינה, קצת מלח,